שרה, נערה מקסימה עם חיוך גדול ורחב. כולם אוהבים את שרה. יש לה המון חברים. היא אוהבת את האחים והאחיות שלה, שגרים בצפיפות, בדירה קטנה בראשון לציון. פה אני ישנה. פה קרן ישנה. ופה אחותי מיטל גם ישנה. פה עיניו, שתי התאומות ישנות פה, אחד השנייה. החדר צפוף והכל, אבל מסתדרים. החיוך קפה על פניה של שרה, הנערה מויצו נחלת יהודה, כשאמר לה הרופא, את זקוקה להשתלת כליה. מהטיפול נמרץ ישירות הכנסו אותי לך את הניתוח, זה היה צ'יק קצת, כי זה היה מאוחר מדי כבר. אם הייתי מחכה לא לעשות את הניתוח, אז זה היה כבר חס וחלילה יכול לקרות משהו אחר. אני הייתי מודעת ו... שנתיים הלכה שרה לדיאליזה. שלוש פעמים כואבות מאוד בכל שבוע. אתה יכול להשתגע מזה ולקבל מחשבות שליליות כאילו פתאום. בתהליך הדיאליזה, או תהליך כל הכאב שיש לך שם. וכאילו, כן, אומרת תמיד את הדברים, אתה שואל את עצמי, למה דווקא אני? וכאילו השאלה היא אחת השאלה לי, יכול להיות שבורא עולם נותן לך את הדבר הרע פה ורוצה להקדיש לך את הטוב למעלה. אנחנו הולכים לכל הדיאליזה שלוש פעמים בשבוע, קשה לי, ילדים בבית שלי, ממש קשה. היינו בדיאליזה, היא כל הזמן בדיאליזה הולכת איתה, לא מספיק כסף, היה קשה מאוד. שנתיים חיפשו לשרה תורם בארץ. מצבה הלך והידרדר. הפתרון היחיד היה לבצע את ההשתלה בחול. המחיר, $75,000. ברגע ששמעתי את הסכום, אז נבהלתי, אמרתי, זה לא יכול להיות. איפה כסף הזה יוצא? וללא העזרה שלנו, היה ברור שזה הולך לכיוון של כמעט אין סיכוי. כך ש... לא הייתה התלבטות בעניין הזה. מה היה קורה אם לא היו? משתילים לך את הכליה. זה יכול לאט לאט להידרדר למצבים שיכול לפגוע באיברים אחרים. זה יכול לגרום גם למוות, כן. ויצו לא רק שהסכימה להיות שותפה, היא בעצם לקחה את ההובלה והסכום הראשוני המכובד, היא גם מביצה. בעקבות ויצו גויסו יתר התרומות. שרה נשלחה לחול ועברה את הניתוח בהצלחה. ואת לא חיים. בית ספר ביצו. שרה, את מרבה לצחוק? אחרי הכל כן. החיים יותר מחייכים אליך, אז כך שהכל הולך לך ומסתדר לך. לכן כן, אני צוחקת עם כל מה שיש לי. מה את רוצה להגיד לויצו? שהם קנו לי את החיים, כי הם נתנו לי חיים ונתנו לי את החיוך להחזיר אליי. אין דבר להגיד תודה, אין לי איך להגיד להם את התודה שיש בליבי, באמת.